אז לכבוד יוסף הצדיק, הדלקנו היום נר ראשון. יוסף פה מחכה בסבלנות הרבה הרבה זמן, שעם ישראל יוציא אותו מהבור, שמחרו אותו בדוח. אנחנו קוראים את זה עכשיו בפרשת וישב. בשם כל עם ישראל אנחנו מבקשים סליחה מיוסף הצדיק על המחירה, ואנחנו מתחייבים להשתדל להוציא אותו מהבור, ומבקשים מהשם יתברך, חשוף זרוע קודשך. חשוף זרוע קודשך וקרקץ הישוע נקום נקמה דם עבדך מאומה רשע כי אחר לנו הישוע ואין קץ למערה דחי אדמון בצל צלמון עקב לנו רואים שיבה.